ים הדר ופרטיזן בלגרד משחקים נגד מונקו במשחק הכנה לעונה הקרבה, וים הדר פותח בחמישייה במשחק הזה. ממשיך לקבל את הקרדיט מאוברדוביץ' לשמור חזק על כל המגרש ולהוביל כדור לאורך דקות ארוכות במשחק. תחילת המשחק זה בא לידי ביטוי בעיקר באסיסטים, פחות בנקודות. מצא את החברים שלו לקבוצה, כאן את זקלי די לאסיסט הראשון שלו במשחק. כאן מטפל בפיק אנד רול נהדר, מוצא את החור בכיס בין שני שחקני ההגנה ומוצא את דושן מילטיץ', הסנטר של פרטיזן בלגרד, גם בחור צעיר, הוא בין 22 או 23 אם אני לא טועה. אבל טיפול נהדר של מדר כאן בכדור, ושוב שזה משוחק נגד קבוצות כמו מונקו שאמורות להיות הקבוצות שהן פחות או יותר ברמה שפרטיזן אמורה להתמודד איתה ביורו קאפ השנה, זה מעודד וזה נראה טוב. כאן ריבאון התקפה של מדר שהלך לאיבוד עם כדור שלא הגיע לכתובת בסופו של דבר, ובתחילת המשחק זה בעיקר מה שראו ממנו. הוא פחות הלך לסל ופחות ניסה לקלוע, אלא יותר ניהל את המשחק, מסר את המסירות הנכונות גם אם זה לא נכנס, היה אקטיבי בהגנה ועשה את הדברים שבדרך כלל מאמנים אוהבים לראות משחקנים, שזה רצון, נחישות ובסופו של דבר נכונות גם לשתף את השחקנים שלו בקבוצה. כאן האסיסט השלישי שלו רק ברבע הראשון עדיין, ואחריו הוא ירד לספסל לדקות ארוכות עד הרבע השני, בערך שלוש דקות לסיום המחצית. עושה כאן עבירה טיפשית מאחורה ושולח שחקן של מונקו לשלוש זריקות, שזה מסוג הדברים שמאמנים פחות אוהבים לראות, אבל הוא יודע גם את הטעות שהוא עשה. דקה לסיום המחצית הוא שם את שתי הנקודות הראשונות שלו אחרי חדירה יפה כאן בין כמה שחקנים שלא ידעו בדיוק מי מחליף על מי, מניח כאן שתיים יפות ועולה פעם ראשונה על הלוח. ממש לפני סוף המחצית, עזרה מצוינת כאן של מדר בהגנה מובילה לחטיפת כדור שמסתיימת באסיסט רביעי שלו ועוד שתי נקודות של פרטיזן שעולה ליתרון 15 במחצית, 51-36. את המחצית השנייה מדר גם כן פתח בעמדת הרכז, וכאן הוא רוקד יפה עם הכדור בהתקפה הזאת, סבלני, הולך קדימה, אחורה, מנסה למצוא את הפרצה הכי טובה בין הסוויץ'ים כאן בין הגבוה לנמוך, ובסוף מניח כאן שתי נקודות יפות. אחרי כמה דקות שפחות תורגש, הוא מאבד כאן כדור, קצת חוסר ריכוז בהובלת הכדור. היו לו כמה עיבודים במשחק הזה, לדעתי ארבעה עיבודי כדור לפי מה שאני ספרתי, אבל אז המהלך היפה שלו במשחק, שימו לב איזה יופי, הוא זורק כאן את הגבוה, הולך עד הסוף ומניח כאן שתי נקודות, מהלך שאגב השדרים מאוד מאוד התלהבו ממנו, ובכלליות מאוד אהבו את המשחק שלו ואת הצורה שבה הוא משחק. שפר, אני מאוד יכול להבין אותם, יש במשחק שלו משהו מאוד מענה וכיפי לצפייה. בהמשך ראינו כאן מהלך יחסית מוזר, אני לא יודע אם זאת הייתה זריקה לסל, חסימה, לא יודע בדיוק מה קרה כאן, אבל איכשהו זה הסתיים בלי איבוד כדור. שעוד באותה התקפה הוא מקבל את הכדור בסוף שעון, מחוסר ברירה לוקח זריקה קשה על רגל אחת, מחצי מרחק, תנועה שמאלה, זריקה מאוד מאוד קשה לביצוע, אבל הכדור הזה נכנס, וזה עוד שתי נקודות, קשות מאוד, מחוסר ברירה, אבל העיקר שהכדור בפנים. כאן מסירה טובה שלו, מוצא שחקן מתחת לסל. אגב, את הדברים האלה אני לא מחשיב כאסיסטים, אני יודע שבחלק מהמקומות באירופה מחשיבים את זה כאסיסטים, הוא קולה מהעונשין, ובמידה ואנחנו לא מחשיבים את זה, היו לו שבעה אסיסטים במשחק האחרון, בלי קשר הוא החטיא שתי זריקות העונשין, אז ככה שגם ככה זה לא רלוונטי. וכאן מדר סוחט את העבירה, אנחנו ברבע האחרון כאן, לא הולך לשתי זריקות עונשין, הראשונה צוללת פנימה, ראינו אותו גם במשחק האחרון שלו מסיים עם 6 מ-6 מהקו, וגם השנייה צוללת פנימה, 2:43 לסיום הזמן החוקי של המשחק, אבל כאן הוא ירד לספסל ולא קיבל יותר דקות עד סוף הרבע, והמשחק נגמר ב-84-84 והלך להערכה. בהערכה הראשונה הוא עלה בערך 2.5 דקות לסיום הערכה, מוריד ריבאונד הגנה, אבל אז בצד השני מאבד כדור שהופך לשתי נקודות למונקו, איבוד כדור בדקה קריטית והתקפה לאחר מכן, הוא שוב מנסה ללכת עד הסוף לצבע, אבל נתקל פה בגבוה שלדעתי עשה כאן עבירה, אבל זה לא משנה, השופט לא שרק וזה עוד איבוד כדור שני ברציפות. עוד לפני שהיה לו בכלל את הזמן להוריד את הראש מאיבודי הכדור האלו, התקפה לאחר מכן הוא מקבל כדור בפינה ושם כאן שלשה חשובה מאוד להשוות את התוצאה ל-93-93, דקה 0-5 לסיום המשחק, סיום הערכה ליתר דיוק. זאת גם הייתה התוצאה בסיום הערכה הראשונה, ואז בתחילת הערכה השנייה, לחץ טוב שלו כאן על הכדור, מוביל לאיבוד כדור של מונקו, זקלי די מנצל את זה לשתי נקודות קלות במתפרצת. 2.5 דקות לסיום הערכה הזאת, מדר מנצל פה חילוף לא טוב בהגנה של מונקו, ועוד אסיסט שמעלה את פרטיזן ליתרון 4, אבל פרטיזן לא הצליחה לקלוע. עד סיום הערכה הזאת עוד נקודה, כשמדר מאבד כאן כדור קריטי 30 שניות לסיום הערכה. היו לו לא מעט איבודי כדור במשחק הזה, מצד שני, היו לו גם כמה סלי קלאץ', שזה בסופו של דבר מה שנגיד את זה ככה, לא הכיר על המשחק שלו, העובדה שהוא באמת איבד כמה כדורים ברגעים אחרים. כאן בסיטואציה הזאת, למזלו, לא היה סל בצד השני, ואנחנו הולכים להערכה שלישית. כאן מדר מחטיא כדור מחצי מרחק, ופרטיזן מאבדת כאן עוד כדור, וכשמונקו עלתה ליתרון 4 דווקא אז, כשהמומנטום היה אצל מונקו, מדר עם שלשה חשובה שמורידה את זה חזרה ל-1. ואז עוד ריבאונד של מדר, החמישי שלו במשחק הזה, לפי מה שאני ספרתי לפחות, והוא מוביל את הכדור לצד השני, ומוסר כאן את האסיסט לפנטר, ששם את השלשה, אסיסט מספר 7 של מדר במשחק, והאחרון שלו גם, ואז עוד שלשה של מדר
מדר שסיים עם ערב מושלם מחוץ לקשת, 3-3, מה שסוף סוף נועל את המשחק הזה אחרי 3 הערכות, פרטיזן מנצחת כאן 120-114 כשמדר מסיים עם 19 נקודות, 5 ריבאונדים ו7 אסיסטים, וחברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם נהנתם מהתוכן, יהיה כאן עוד הרבה תוכן של כדורגל וכדורסל.